אני חושב שאת ראשית יחסי לשירה, עוד בלי שום מושג מה זה עושה לי. קלטתי כבר בשירי בית הספר, הגרבאו תנועות הנוער, ששרו בלי סוף. שרו בלי סוף, המון שירים. כל שירי הארץ והחלוציות והבניין, אבל גם שירים שעם גלי עלייה הגיעו מאירופה, כמובן שירים אדומים. ידיים אחת ושתיים. וידיים עובדות בעיר, עובדות בכפר, חוצבות בסלע, בונות אוניות באוויר ובים, בונות את העולם. בבית הספר שבו למדתי, היה גם מורה בשם זאב אהרון, שלימים היה קצין החינוך הראשון של צה"ל. והוא היה מספר סיפורים ומחבר שירים. אז השירים שלו, אני זוכר מכיתה א'. עכשיו, היו גם שירים שמאוד מאוד קבעו את היותי מה שהייתי. למשל, אנו נוסעים לפידים בלילות אפלים. זורחים השבילים מתחת רגלינו, ומי אשר לב לו עצבה לאור, יישא את עיניו וליבו אלינו, לאור ויבוא. פה באות שורות מאוד משמעותיות של תפיסת תרבות, של תפיסת עולם, של מורשה. נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו. מה כן? לעמק הלכנו, אהרה עלינו, מעיינות האורות הגנוזים גילינו. בסלע חצבנו אדם, ויהי אור. ההיסטוריה זה לא מעשה ניסים אלוהי, זה פועל כפיו של האדם הבורא, הלוחם בתוך ההיסטוריה. הייתי אז בזלפה, בחופשה, בא חבר אליי, ספי, זכרו לברכה, שהמעין אופוטרופוס רוחני שלי, והחזיק בידו את כוכבי בחוץ. אמר, הגיע הזמן שתקרא משהו טוב. הייתי במצב של כישוף. קראנו את ביאליק, את שרניקובסקי, יש לי שלום, שימונוביץ', זה היה לגמרי אחר. זה היה לגמרי אחר. גם במבנים הריתמיים, הגאוניים, אבל גם בלשון המראות שהייתה מדהימה, למשל, ילד בן 15, יש שיר שהם שדרות בגשם. והוא מצייל עם ביתו, לאחר הגשם. הלכנה היום עם ביתי הצוחקת. בין כל הדברים שנראו שנית, כן, שחוזרי. ואז הוא מגיע לשורה, הנה הזגוגית, שמה צלול משמותינו, ומי בכיפאו נגורה יעבור. ועבוד פה שתי שורות שהן, על קו מפתנה, כי על סף נשמתנו, הרעש נפרד מן האור, הרעש נפרד מן האור, זה שוב מדהימה. הזכוכית מבדילה לאור, אם אני קל להיכנס, זה הרעש עם השירה בחוץ. ואז באו שירי האהבה שלו. ואני הייתי במצב כישופי, אגב כל בני דורי, כמעט כולם, זה הספר המרשות שלהם. ואנחנו ישבנו שעות וקראנו את שירי האהבה. הייתי אומר, הנוראים שלו, שירי האהבה של אלתרמן. עד היום מתווכחים פסיכולוגים ומבקרים
על, על, על מהותם. עכשיו, אני זוכר שיר שחקו בי בזיכרון. זאת אומרת, מה שהזיכרון לא עצר בתוכו, באלף ובעין, כן. אז היו והלכו ו... אבל זה היה שיר אחד בשם אבא נלחם לחופש. בפברואר 1932, הייתי עד בן 11. יש שם קרב בין המיליציות של הסוציאל דמוקרטיה, שקראו לעצמה השוצבונד, לבין הכוחות הריאקציונים הקתולים של, של דולפוס, של הקנצלר. והם הוכרעו בסוף הסוציאל דמוקרטים. ואז הוא אומר, בשיר הזה, וכל הלילה יורים ויורים, אפילו אמא חדלה לבכות. רק פניה היו חיוורים, ועיניה היו רכות. הנסי אמרה, בוא נשב על ידי, אתה ילד טוב. אילו היית היום בן 7, היית יוצא עם אבא לרחוב, אל הבריקדה, אל ההתנגדות. הסוסים הקטנים דהרו כסתנים, והסוס הגדול התנודד ויפול. ואבא אמר עוד לפני השבת, ספרו נא לאנסי את כל האמת. אמרו לו כי רק בשבילו בן יקיר, קראתי ליפול בגבי אל הקיר. אני אהבתי הוא את אנסה שלוביו, לכן לא ברחתי לראות את פניו. לכן האמנתי ליל אופל הולך, אך הוא בשביל אז לא לעד יימשך. כך חשב לו אנסי, אז חשב לו אנסי, מחשבה קטנה, אולי זה יימשך כך עוד חצי שנה, אני אהיה גדול בן 7 סוף כל סוף, וכשיצאו כולם, אצא גם כלרחוב. כששומעים אותי היום, בן 92, חוזר על טקסט בתור ילד, כן. מלפני 81 שנה. אז שואלים, מה יש בשיר שנשאר בך? איך אתה זוכר טקסט כזה? כי היה בו איזה יסוד שעבר איתי משנה לשנה, אבא נלחם לחופש, זה שיר אידיאולוגי, זה שיר של אמונה. אני לא מתכחש לעובדה שבראשית דרכי הושפעתי משירת אלתרמן. כל הדור ההוא, בעיקר אלתרמן, השפיעו על גורי הצעיר, שפילס את דרכו לחפש לו את הסגנון המיוחד שלו, בתוך הטלטלה הזאת עם השירה שקדמה לו. מתי אתה התחלת לכתוב ג'ורי? תראה, הפעם הראשונה שכתבתי, וזה הודפס באיזה מקום, זה השיר פולקלורי בכדורי, שהייתי אז בן 16. הייתי אליף בכדורי. בכדורי היה מנהג מגונה, שכל מחזור היה עורך קבלת פנים לאליפים, הבטניקים. זה היה מזדר, זה היה רק נערים. נערים פסיק, בגיל ההתייחבות פסיק. ושם, בשתיים בלילה, לאחר שהגיעו ההוגים, המחזור היה תוקף אותם. הוא מרביץ עם הכיסויים של הביטות. טקס חניכה. כן, שקראו להם הכחולים. ומרמר. זה לא הייתה אלימות פרועה. ושרנו תוך כדי כך שירים של ניבול פה. וכעבור שנה... אתם עשיתם את זה לבאים אחריכם. בדיוק ככה. לילה, לילה שקט. האליף חולם חלום. לבנה ברום שוטטת. נשמתו רטות רוטטת. לבבו מיהלום. ופתאום... התגעש ושמי הליל, כל תרועה נשמע בגעת, מסתער הוא כבן ליש, הוא תופס מיכה אחת, נעליים אפו אפו, קהל קרים פרח בחום, אגרופים אז התופפו,
אור וחושך שימשו יחד. הוא צעק בעולם לב, או ירביץ ובלי כל פחד. הוא היה מוכן למות כיעליף פשוט. ומתי התייצבת אצל נתן אלתרמן עם שירים כדי לשמוע את דעתו? אני הייתי פלבחניק. הגעתי לתל אביב מפעם לפעם. ופתאום בא לי שיגעון. בגיל 18, בדרך ל-19, להראות לאלתרמן שירים שלי. אבל איפה אני מוצא אותו? אמרו לי שהוא מתרגם טלגרמות במערכת דבר בתל אביב. הלכתי לשם. במצאי שבת, דפקתי בדלת, שמעתי את קולו, יבוא. נכנסתי. באותו רגע ידעתי שזה היה למעשה טירוף. כי דברים כאלה גומרים מראש. גומרת, מי אתה מחפש? אז מה זה אותך? אז הוא לא אותי. הוא היה ממש מגועל. הוא לא עלה בדעתו. הוא אומר, למה אותי? אז כבר ידעתי שזה היה מעשה טמטומי. אמרתי, יש לי הרבה שירים. ואתה משורר נערץ אליי. וחשבתי, אולי תקרא בהם, תגיד לי אם הם ראויים לפרסם אותם. אז הוא היה ממש מבועל. הוא אמר, אבל אני לא בר סמכה בדברים כאלה. ואז אמרתי, אני נורא מצטער שהטרדתי אותך בלי להכין מראש הזה בשעה הפחות מתאימה. ואמרתי לצאת, ואז הוא נגע בי בגב, ואמר, תשאיר לי את זה, ומחר ניפגש ב-4 בקנקן, היה קפה קנקן, בצינה דיזינגוף. וישבנו, הוא דיבר איתי על הפלמ"ח, על יצחק שדה, על האימונים, לא אמר מילה אחת על השירים. ואז אמרתי, טוב, תודה רבה, נעים להכיר אותך. ולקחתי את המחברת, ושוב הוא לא אמר כלום, ליווה אותי לדלת. על סף הדלת הוא אמר לי, אתה רוצה לפרסם אותם? אז אמרתי לו, אני התרחתי אותך כדי לקבל איזה חוות דעת. אז הוא אמר לי משפט, מה הוא אמר לך? יום אחד תראה שפרסמת. יום אחד תראה בעתיד שזה כבר קרה לך. הספר זכה לתפוסה עצומה. ושירי האהבה ושירי המלחמה ושירי השואה הראשונים מופיעים כבר בפרחי אש. והרבה אנשים ראו בספר הזה, זה ספר גם של נחמה. ושל איזו חוויה מטלטלת שעברה בלי דורי. אני מלחמת אזרחים, ומחציתי יורה באחרוניה אל קירות המנוצחים. בעיניו שדה העובד במשמרות, ושם אורות לא דואחים, ושם הצודקים יורים ביתר הצודקים. נדבר על הפלמ"ח, ג'ורי, דרך הספר המשוגע, דרך חיים בן דור, שהיה חבר שלך כבר מהגן ונהרג בינואר 1948 על יד נשר, והוא, חיים בן דור, הוא הספר המשוגע. בן דור זה חבר הילדות שלי. לכל אדם יש איזה חבר, אחר כך יש לו עוד 50 חברים, אבל זה לא החבר. וגדלנו יחד בגן ובית הספר, עם חברים בלב הנפש. והוא התנדב לצי הבריטי. אחרי שהוא היה חולה מאוד, והרופאים לא נתנו הרבה סיכוי
לדלג את פרקים נבזית כזאת. והוא היה אדם אמיץ בצורה בלתי רגילה, גם נפשית, וגם הוא היה בחור אמיץ שפעם הלכנו יחד, וזה קצין בריטי דחף אותנו, אז מוריד לו אגרוף, וכמעט הרגו אותו במחות. כשהוא חזר מהצבא הבריטי, הוא הלך לפליאם, והיה ביגור. ושם יצא כוח של לחיש ושל פלמח לתקוף את בלד השייח. אחרי שהיה רצח בבתי הזיקוק, וזה 50 פועלים עברים נהרגו. הוא התגנב למפחד היציאה, והיה בין הראשונה המסתערים. לפני כן הוא כתב מכתב לאמא שלו. רוב האנשים שכותבים מכתבים כאלה, הם... זה מין גירוש עדים כזה. אבל במכתב ראיתי שהוא נפרד ממנה, הוא בטוח שהוא הולך להרג. היום הסיפור של חיים בן דור, אחרי עשרות שנים, הסיפור של נועה, כל כך מרגשים אותך, אז לא בכיתם. הצו היה לא לבכות. מאין זה בא? מהשומר? זה בא ממין החישור של עניל שלא בוכה, שלא מתמוטט. אנחנו אנשים שאינם בוכים, כותב הלל, אבל אולי עיניי רטובות מעט, מילא אני הראשון שבחבורה. נשמותינו היו בוכות, נשמותינו אינן נשי צבא, והן בוכות במות אחותן. הלא תסלח להן, חיים אומר לו, הן ילדות קטנות. אומרים שיש סיכוי סביר לעוד מלחמה. עוד מלחמה נוספת על כל המלחמות. שיש להם תאריכים, שמות ומקומות. אומרים שהחשבונות הארוכים זקוקים להן. פה דור לדור מוסר את הרובה, כמו את המקל במרות שליחים. בינתיים אפשר לומר, כמעט בוודאות, שבעתיד נראה לעין. לא יחסרו פה ההולכים והבוכים, צאצא יצחק וישמעאל, שני האחים. כשקראתי את השיר הזה, הנכדה שלנו, שהייתה בת 8 אז, הקשיבה בחדר השני ונכנסה ואמרה לאליקה, סבתא, אבל יצחק וישמעאל קברו יחד את אברהם במערת המכפלה. והאירוע הזו מלפני אלפי שנים אינו מרפא מאיתנו. כשאני יושב וחושב על מה שהיא אמרה הילדה, יצחק וישמעאל קברו יחד. השנאה התהומית, זה מחזיר אותי אל ההוויה שגדלתי בה כל חיי, מרצח תרפ"ט, המאורעות, באומללות של הארץ הזאת, באומללות של שני עמים שנולדו לעם אחד, באלפי שנים חלפו, והשנאה והדאעש וכל זה. אז השירה שלי היא גם שירה של אני מובהק, וקראתי גם שירים של לגמרי אני. וגם שירה שמתמודדת עם השאלה הגדולה הזאת, שאיך זה יכול להיות שהעם הנבחר הוא היה העם הנכחד, ושם שני האחים ממשיכים לרצוח את הצאצאים שלהם. זאת אומרת, להיוולד בתוך עולם מלא סתירות, ולחפש את עצמך ואת יושרך האישי בתוך
מה שאני קורא מלחמת אזרחים, ולדעת שאתה לא יכול להשתנות, שתמיד הנפש תהיה מרוסקת על ידי ויכוח. ולחיות בתוך המחלוקת הזאת, ולהמשיך להאמין בה. עכשיו הרבה יותר קשה לי. משום שאני יכולתי לחיות בהוויה של עם שקובר את ביתיו ובוכה, אבל מאמין בצדקת דרכו. מה קרה? מה שנשאר מאיתנו זה שברי עם שרב כל הזמן. אין שניים, שלושה שמאמינים באותו דבר, ולא מאמינים במנהיגות ובצדקת הדרך. ופתאום ההרגשה הזאת, שזה כבר לא העם שעמד באש, מאוחד באיזה רצון לאומי, אלא הכל מפורק. וזו התקופה שבה אני מדבר איתך, בין 92, וזו זעקה לומר לבנים ולנכדים שלנו, אתם הולכים לשנות את זה. תתפסו אמת שעליה כדאי להרג. תחזירו איזשהו יחד, כי כמו שזה עכשיו, זה לא יכול להימשך בשום צורה שהיא. לא יכול, גם לא בספרות. הספרות כאן לא תרפא את זה. בכל ספריי, אני עושה חשבון של אדם חילוני, שגדל בבית חילוני, ולא צמו ולא שום דבר. זאת אומרת, לא זוכר ארוחות שבת, לא הדלקת נרות, לא תפילת כלום. אז יש פה שיר אחד שאני רק אקרא אותו, וזה... הוא קדוש מכוחי לסתו, וצועק מקולי השרוד, מאיי קדושתו איי בעין, כן. אך מה אעשה בנפשי בכפו? ונפשי בכפי, ואני גזור מראשיתי, עשוי למופת לכלותי, הדרובים על פניי, על הפרקדן שתיקתי. ורחוק מכוחי לראותו, ונסתר ומחייך בראותו, עוד כמותי, אחד ממבקשי היותו, עד שכונת המתים. כי לא יתגדל בי ולא יתקדש בי עד בו חליפתי. הוא שותק מכוחי לבקשו, לתת בו סימנים, להגיעו ולנחשו, כי רבים שקשרו חייהם בנפשו, שבו ריקה מפניו ונותרו לבדם, ורוחם מרחפת בבלי. עד אחרית היותם. וראיתי בעיניי את הנגמרים, את הנלקחים ברעש גדול, או להבדיל בדיימת חדרים. והייתי יורד אל סתומות חרשותו, ומקשיב לצידוק הדינים, ורחום כאמור ומחבר הבמות. מרבה להשיבה פה, ואינו מאיר למרבה המזל כל חמתו, אשרי המאמינים. וראיתי בעיניי את המנוצחים שהמרו על היותו, והיה שם אחד שניסה להסביר כמורה נבוכים, וגם הוא מתרחק והולך, ושמעתי את כל הבוכים. עם הלמה הוא הנמשך ועובר בירושה. פנו אליי אנשים דתיים ושאלו אותי מה קרה בספר הזה שאתה כל הזמן עוסק בראשיתו ועד סופו בצד הדתי.
זה קורה לך גם בחייך? כן. ביום-יום, לא רק בשירה? לא, זה קרה לי... זה קרה לי שהייתי בן 13 בחברת הילדים בבית אלפא, והמנהל אמר, אביך תלפן, ואמר לי שסבא שלך נפטר. היחסים בינינו לא היו דומים לקשר שלי לחזים שלי. הוא ידע עברית, דיבר יידיש, איש דתי, אבל פתאום נפטר. אז אמרתי, אז אני לעולם לא אראה אותו. ופה עליתי למוקש. לעולם, בכל הזמנים שיבואו, גורר את המעולם, ראשית הזמן, ועבור לי שזה קורה לילדים בגיל הזה, לא לכולם. נכנסתי אל מה שאני קורא האכזריות הנוראה של המועקה המטאפיזית. אמרתי, רגע, מעולם. אז היה חומר תמיד, לא? איך הוא נוצר? לא היה, העין המוחלט, אז איך יכול להיות מתוך האפס הגמור שיווצר עולם? ואם אני שוכב על הדשא בבית אלפא ושולח ענך של מחשבה, הוא יימשך ויימשך עד אין סוף. מה זה, איך יכול להיות אין סוף? ופתאום יתברר שהסופי לא יכול לתפוס את האינסופי. אתה כותב שם באחד השירים, בספר הזה, שהופיע השנה, אף שרציתי עוד קצת עוד, אתה כותב, ודע לך שהזמן והאויבים, הרוח והמים, לא ימחקו אותך. אתה תימשך עשוי מאותיות. זה לא מעט. משהו בכל זאת יישאר ממך. כן, זה מתוך שורה, בית מתוך הספר. זה כתוב על הכריכה. ממה זה בא? פה יש הרי בלי סופרים. אז יש פה מדור אחד, סמך יזהר, משה שמיר, יהודה עמיחי, כל זה. ועל הגנון וכל הקלאסיקה. כלום לא נשאר מהסופר. עצמו בקבר, בקושי. הזמן עובר, ובקרוב כנראה ימלאו ימיך. גם מחלות שונות ומשונות פוקדות אותך בינתיים, מהן שאין קוראים אותן בשמן המפורש, המתחרד עם תן או עם בוסטן או עם סולטן. ספק אם תספיק לומר אחרת את שעדיין לא אמרת. שכה רצוי היה שיאמר כל עוד ניתן. אילו היית מן המאמינים, היית מתפלל לאלוהיך. הרי הוא אנושי כזה, דובר עברית. הנפתן עברית בצלמו. הצרה היא שצדיקים ממך צעקו אליו וצעקו, קרו ממעמקים עד שהצטרדו אחד אחד ולא זכו מאביהם וממלכם לצדקה וחסד, לישועה או לפחות ליחס מיוחד.